ואני מבקש מכל הצופים שרואים אותי עכשיו, כל אחד יגיד לעצמו את המשפט הבא, אני סומך על השם, יתברך שלא תפגע בי הקורונה. אני בוטח בהשם. ברגע שאתה אומר את זה, אתה זורק את עצמך על בורא עולם. אתה זורק את עצמך על בורא עולם ואומר לו במילים פשוטות, ריבונו של עולם, אני בידיים שלך. אני סומך עליך. אבא שהבן שלו בא אליו ואומר לו, אני סומך עליך, אבא כזה ייקח את המשימה עליו וידאג לבן שלו. כי הבן שלו סומך עליו. וזה מה שכל יהודי ויהודיה צריכים לעשות עכשיו. אני סומך על בורא עולם שלא תבוא אצלי. לא בבית שלי, לא עליי, לא על קרובי המשפחה שלי. לא תבוא לי קורונה. למה? ואני בחסדך בטחתי יגיע לי בבשעותיך. אני בוטח באבא שבשמיים שאוהב אותי. אני סומך עליו. אני יודע שאני בידיים הטובות שלו. אני רגוע ושלב, כי אני סומך על הקדוש ברוך הוא, שישמור עליי, שלא יעונה לי כל רע. כשבן אדם אומר את זה, זה מה שאומר רבנו הארי. זה כלל גדול, הוא בדוק, הוא מנוסה. וכן מובא בגמרא, יהודה בר נתנה והיה עוזל אחרי רב המנונה. והיה נאנח, אוי, אוי, אמר לו, איסורים אתה רוצה? אשרי אדם מפחד תמיד בדברי תורה, הרי שאם הוא מפחד מאיזה דבר, מביא על עצמו חס ושלום את אותו דבר. לא מפחדים. ועל זה אמרנו, לכל אחד בתוכו יש לוחם, יש פייטר. זה הזמן להוציא את הפייטר החוצה. זה הזמן להוציא את הפייטר החוצה ולהגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני לא מפחד. אני סומך עליך, אני בטוח וסומך עליך במאת האחוזים, שלא יעונה לי כל רע. למה? כי אתה הגדול. הצטרפו למיזם האדיר וההיסטורי חובק עולם, מוקד הקבלות העולמי. צוות מיוחד ומיומן יסייעו לך לקבל קבלה, וכך תזכו להיכנס לספר הזכויות של עם ישראל שיבורך על ידי גדולי ישראל. קבלה אחת שלך, הצלה גדולה לעולם.